שלום לכולם, כאן רז, ברוכים הבאים למדריך הראשון בנושאי ג'אווה למתחילים. במדריך הזה אני קצת אסביר על השפה, אנחנו נלמד לפתוח פרויקט חדש, ונלמד להדפיס מילים פשוטות על המסך. זה עומד להיות מאוד פשוט, אבל תתכוננו. את המדריך הזה אני עושה כשאקליפס כבר מותקן אצלי. עכשיו אקליפס זה סביבת העבודה של ג'אווה. אתם יכולים להשתמש בעוד סביבות עבודה, אני פשוט אעשה את סדרת המדריכים הזאת עם אקליפס. בעיקרון אני אתחיל מהקטע שבו אקליפס כבר מותקן, ואולי אני אכין מדריך על איך להתקין את ג'אווה למחשב. אם אין לכם את ג'אווה למחשב, אתם מוזמנים ללכת לאינטרנט ולחפש מדריכים התקנת סביבת העבודה של ג'אווה. לא אמור להיות יותר מדי מסובך. אחרי שאקליפס על המחשב, מה שאתם רוצים לעשות כדי להתחיל לתכנת בה, זה לפתוח פרויקט חדש. כדי לעשות זאת, אתם רוצים על פייל, New, Java Project. אתם בוחרים את שם הפרויקט שלכם פה, נפתח לכם החלון הזה, New Java Project. אתם רושמים את שם הפרויקט, ואני אקרא לו Java בינתיים. נקרא לו Java 1 אפילו. וברגע שאישרתם את הסיום, לחצתם Finish, אני לחצתי Enter. מצד שמאל, בפאקג' אקספלורר, יש לכם פה את הפרויקט שלכם. עכשיו, הפרויקט הוא בעצם תיקייה. אתם יכולים בו לכתוב את כל הקוד שלכם, ואני תכף אסביר איך. החלון יהיה בערך במבנה הזה שפה יהיה לכם את הפאקג' אקספלורר, שזה כל התיקיות והקבצים שלכם. למטה יהיה אזור ההרצה, ופה יהיה אזור כתיבת הקוד. אוקיי. עכשיו, כדי להתחיל לכתוב, אתם לוחצים על החץ הקטן שליד התיקייה שלכם, ליד הפרויקט שלכם, ובפנים יהיה לכם את תיקיית הסורס ואת הספרייה, שבעצם הקומפיילר של ג'אווה. אנחנו נמשיך, נתעסק בזה אחר כך. אתם הולכים לתיקיית הסורס, אתם לוחצים מקש ימני על התיקייה, New, Class, ואתם בוחרים את שם הקלאס שלכם. עכשיו, מה זה קלאס? קלאס זה בעצם קובץ, קובץ מסוג נקודה ג'אווה, שבו אתם הולכים לכתוב את הקוד שלכם. ככה נגדיר אותו בינתיים, אחרי זה ניכנס קצת להגדרות יותר מתקדמות. בינתיים זה מה שאתם צריכים לדעת, אתם בוחרים את שם הקלאס שלכם, מומלץ שהוא יהיה עם אותה גדולה, או נקרא לו רז, אני יודע. עכשיו, אל תשכחו לסמן פה את ה-V למטה, זה בעצם מייבא לכם את המתודה הראשית, שעליה אני ארחיב עוד שנייה. סמנו פה את ה-V ותרצו פיניש. תחכו גם שנייה. אוקיי, עכשיו, כמו שאתם רואים, נפתח חלון עם הקוד שלי, הקוד שזה כתב לי לבד. משמאל יש לכם פה את ממש כמו בקבצים במחשב רגילים. בעיקרון, מה שזה כתב לנו זה שתי דברים פשוטים. אחד מהם זה הכריז על קלאס חדשה, קלאס ציבורית, תכף נרחיב על זה. זה בעצם הכריז public class והשם של הרז. בין הסוגריים האלה נכתב כל מה שבקלאס. תכף נגיע לזה. בתוך הקלאס יש לכם את המתודה הראשית. כרגע לא ניכנס יותר מדי להגדרות של המתודה הראשית. כל מה שאתם צריכים לדעת הוא שכשהמחשב קורא את הקוד, מהנקודה הזאת, כל מה שבתוך המתודה הראשית הוא מתחיל לקרוא. זאת אומרת, אם יהיה רשום פה בצע הפעולה, הוא יבצע את הפעולה הזאת. את השורה הזאת אתם יכולים למחוק, זה רק הערה. אוקיי. עכשיו, מה שאנחנו הולכים ללמוד עכשיו, זה איך להדפיס מילים פשוטות על המסך בעזרת התוכנה שלכם בג'אווה. וכדי לעשות זאת, יש משהו מאוד בנוי ופשוט. אתם מתחילים עם S גדולה, System, נקודה. ומיד יתחיל להיפתח לכם פה, אם המחשב שלי יהיה קצת יותר אוקיי, מהיר, אופה. System נקודה out. זה בעצם אומר, המערכת תני לנו פלט, זאת אומרת, תדפיס מילים על המסך, נקודה print, ואתם רושמים את מה שאתם רוצים להדפיס. חשוב שמה שאתם רוצים להדפיס יהיה בתוך הסוגריים האלה, ושהוא יהיה בין מרכאות. זאת אומרת, כדי שהמחשב יבין שאתם רוצים להדפיס מילים, הן חייבות להיות בין מרכאות. אם אתם אי פעם שוכחים, כל מה שאתם צריכים לזכור זה שאם הם בין מרכאות, המחשב יסמן אותם בכחול. עכשיו אני ארשום פה סתם hello world, שזה בעצם מה שכותבים בכל שפה כשמתחילים ללמוד אותה. ואחרי כל שורת קוד בג'אווה, או ברוב שפות התכנות יהיה לכם פה נקודה פסיק. זה בעצם אומר סיים את הפקודה. עכשיו נחזור על זה. אתם קוראים למערכת שתדפיס פלט שיקרא hello world. עכשיו ברגע שתלחצו על run, התוכנה שלכם תתחיל לרוץ, ואתם רק מאשרים שאתם רוצים לשמור ולהפעיל.
בעיקרון מה שהמחשב עשה, הוא הלך ל-public class, אמר אוקיי, מתודה ראשית, אני יכול להתחיל מפה, בוא נקרא את שורת הקוד הראשונה, ומה הוא רוצה שאני אעשה? הוא רוצה שאני אדפיס איזושהי מילה, hello world. מה אני אעשה? אני אדפיס אותה. פה בעצם יהיה לכם את הקונסול, שזה בינתיים איפה שיוצג הפלט של התוכנות שלנו. טוב, זה הכל המדריך הזה. במדריך הבא נעמיק קצת יותר. אני הייתי רז, ואל תשכחו להירשם לערוץ שלי.